חודשים אחדים, שנה, לשינוי דימויה או למיתוגה מחדש של מדינת ישראל. הצטרפה אליה, המחלקת ההסברה של משרד החוץ, צוותים של פרסומאים מקצועיים שנלקחו ממשרדי פרסום מובילים, ובימים האחרונים נחשפה התוכנית או נחשפה התשתית לתוכנית שעוד תהיה. ערן גרינברג הוא יועץ אסטרטגי בצוות מיתוג מדינת ישראל של משרד החוץ, והוא פרסומאי במקצועו. שלום לך, ערן. שלום רב. התשתית היא מחקרים. מחקרים שמנסים לגלות מהו דימויה של מדינת ישראל, בעיני מי אגב? בעיני סנגלים או בעיני יפנים? נערכו מספר מחקרים, גם כמותיים וגם איכותיים, בקרב אנשים רגילים מן היישוב, איפה? גם בארצות הברית, כן. גם באירופה, במדינות שונות באירופה. זאת אומרת, מדינות המערב. כן, כן. מדובר על מדינות המערב, לא מדובר על... לא, על אסיה ולא כן. על אפריקה. אז מה עולה מן המחקרים האלה? נורא פשוט. בגדול, מה שהדימוי הישראלי, שנשקף דרך הדשת הקונפליקט הישראלי-פלסטיני, הוא כזה. אגרסיביות, תוקפנות, כיבוש, וזה לא מפתיע אותנו. אבל אני רוצה לשאול אותך שנייה שאלה מקדימה עליה במידה מסוימת. אוקיי, זה הדימוי. למה צריך לשפר אותו? למה צריך להפוך אותנו לנורמלי? בדרך כלל משרד החוץ היה נוהג להתייחס לזה, האם העולם והממשלים המערבים תומכים בנו או תומכים בצד השני? על פי כל הסקרים שאני רואה, מצבנו במובן הזה טוב בארצות הברית, במידה מסוימת יחסית הוא טוב באירופה יחסית לשנים מוקדמות יותר. אז למה אנחנו צריכים לחשוב שגם האירופים ידעו שיש לנו חופי ים יפים? לא מדובר באיזשהו טרנד שעכשיו אנחנו, מכיוון שבריטניה עשו את זה ודרום אפריקה עשו את זה. מה זה נותן לנו? מה זה נותן? בגדול, אנחנו רוצים, שוב, אם אנחנו נוריד את המילה מיתוג למקום שהוא יותר ארצי ויותר מובן, אנחנו רוצים שאנשים ישתו יין ישראלי. אנחנו רוצים שאנשים יעשו יותר עסקים עם ישראל. אנחנו רוצים שאנשים, גם אם אין להם כסף לטוס לפה, אז שיראו סרט ישראלי. זאת אומרת, יבואו לחנות יינות ויגידו, יין ישראלי, Israel, this is a very cool place, so we should buy this wine. ואיזה מקטע אתה דיברת עכשיו? פיני? תראו, מיתוג... מיתוג של יורד ישראלי. בואו נשתלט רגע על ההגדרות כדי לא ללכת לאיבוד. מיתוג, במילה פשוטה, זה סיפור. סיפור של מדינת ישראל כבר לא רלוונטי היום לדור הצעיר, לדור הצעיר באירופה ובאמריקה. זה סיפור, אני אספר לך את הסיפור של מדינת ישראל. מיתוג זה לא סיפור. לא, לא, זה... מיתוג זה איקון או מערכת איקונים שמעוררת בליבו של הצרכן הצפוי שורה של אסוציאציות נלבבות בדרך כלל, כך היה רוצה המפרסם. אתה מראה לו איזה הדגל של מדינת ישראל, אז עולות בזיכרונות התנ"ך. או מקומות קדושים, או איזה חוויה נעימה שקרתה לו עם ישראלית שהוא היה בקמפוס איתה בבוסטון לפני הרבה שנים. זה מיתוג. נכון. זה סט של ערכים שבסופו של דבר נרקמים לידי סיפור שבן אדם מספר טוב, לו את זה סדר. בראש. כדי להוציא את הדימויים האלו, אתה יכול לייצר כל מיני... כמו למשל, לבוא להגיד... לבקר בבית של ישראלי. איך זה לבקר בבית של ישראלי? לאדם פשוט מאירופה. הוא יגיד לך שמי שיפתח את הדלת הוא יהיה הגבר. שלא יברך אותו לשלום. הוא יגיד שלא יכבדו אותו כל כך טוב. הוא יגיד שהבית עשוי מצבעים נורא קודרים. שיש סורגים על החלונות. אלו הדימויים... מה שאתה מספר לי, זה דימויים שעולים מן המחקרים שלכם? מהמחקרים האיכותיים שמתוכם אתה למד שלא כיף פה. ואנחנו לא נורמל, לא נתפסים נורמליים, אז אנחנו מנהלים תהליך שבסופו של דבר אמור לייצר לצד הדברים השליליים שהם כבר תבועים בנו, ואולי אנחנו לא יכולים להשתלט על הקונפליקט הפלסטיני-ישראלי, לייצר אג'נדה חדשה, נורמלית, שבן אדם זה? יגיד, אני רוצה לשתות את היין הזה. כן. איך עושים את זה? אני אגיד לך איך למשל בריטניה עשתה את זה. בריטניה הבינה ש... הדימוי הנתפס של בריטניה בעולם הוא לא כל כך חיובי. יש לה נכסים אמנם. אז היא אמרה לעצמה, אנחנו עושים מוזיקה נהדרת, והאופנה שלנו היא אופנה מובילה בעולם, אז הם מיתגו את כל תהליך המיצוב מחדש של המדינה ל-Cool Britain. קמפיין מוצלח שעשה
להם לא רע בשנים האחרונות. עכשיו יש את השאלה, אם אתם דווקא בגלל שאתה מזכיר את הקמפיין הזה, אם אתם לא מגזימים קצת ביכולתו של קמפיין לשנות עמדות, במיוחד בעולם שאתה מוצף מידע ואתה מקבל המון מידע דרך הטלוויזיה. אני לא הכרתי את הקמפיין הזה של קול בריטן, ולא השתנתה עמדתי על בריטניה ועל הבריטים לדעתי בשנתיים האחרונות כתוצאה משום קמפיין, לא יודע מה איתך. ובהערת סוגריים אני אגיד שכששוכר משרד פרסום לעשות מחקר על מה היו העמדות האנשים בעולם כלפי ישראל, תהיה בטוח שאתה תקבל מחקר שאומר שהמצב זוועה וחייבים לשפר אותו. תשמע, אנחנו ידועים בכך שאין לנו זמן ואנחנו צריכים הכל מהר כאן ועכשיו. תהליכי מיתוג, וזאת לא הערה שאנחנו לא מחפשים תירוצים. זה מצד אחד לא קמפיין פרסומי, זה סט גדול של פעילויות שאנחנו נצטרך להמציא, ושל הרשויות לממש ולעשות. מצד שני, תן לנו אחת לסיום, כי אנחנו צריכים לסיים המוזיקה הזאת, זה מה שמסמנת. דרום אפריקה שסבלה מבעיות מאוד גדולות באסוציאציה שלהם, ממדינה מה שהיא הייתה, החליטה בהחלטה האסטרטגית שלה לייצר תעשיית יין משגשגת ומצליחה, שתספר מחדש את הדימוי החדש של ארץ האפשרויות של אפריקה דרך היין. אז השקיעו הרבה כסף בתעשיית יין. קודם כל הם סילקו את האפרטהייד. אתה יודע, זה לפני הכל. לא, זה היה אחרי, זה היה אחרי. אחרי זה, כן? אחרי זה. טוב, אני מתרשם לסיכום, ואתה לא עד פה עכשיו, שיתקבל המובן מאליו במחקרים, כן, כך אנחנו, ושהתוצאה תהיה, כן, בוא נראה את ההייטק שלנו, בוא נראה את הישראלית הנאה והשזופה, בוא נראה את הישראלי המחייך, זה הגיוני, אבל צפוי. אז זה עובדים שנה, לא יודע. תודה. מיד אנחנו שווים אליכם לטקסט פריט.